רגע, אחר כך אני אגיד לך על המעיינות. במעיינות יש הרבה מים, אבל אין הרבה פטפטת כמו שאתם מתפטפטים. יש רק מים. אל תשתגעו, אתם, אני רוצה כמעט לילה. פשוט עוד מעט אפשר להגיד בוקר טוב. שקשוקה, אתה יודע, שקשוקה, מי שלא יודע לבשל, אז הוא מכניס קצת זכויות אדם, קצת חופש ביטוי, סתימת פיות, עיתונות, סכנה לדמוקרטיה, זה תמיד הולך, והיידה אי אמון. תגיד לי, כשהיינו ילדים ב-890 זה לא היה יותר נוח? עכשיו מתחיל עכשיו ככה. כן, תאמין לי. לדרוך לי ליבנות. לא, ליבלת. אז לפחות היו לנו יבנות, כמו שצריך. היו לנו יבנות, אבל... אילן, למשל, אילן ואני, היינו יכולים לחוץ באותה מפלגה. שנינו נכים, שנינו אוהבים, שנינו, נכון? הוא היה מעדיף אותי על זה, הרבה גרון במפלגה שלו, אבל מה היה עד שהוא קיבל אותה? חבר הכנסת מג'לי וואבה הוא באמת כמו, הוא חבר שלי כאחי. אני שמעתי אותו בנאומים יותר טובים, לא שהוא לא דיבר יפה. אל תעשה ממני טמבל שקורא מנייר, ואני לא טוקי גם אם אני נראה כזה. אני חושב שיש קונפליקט בנוי, בילד אין. בין תפקידו ליושב ראש, של יושב ראש כנסת לבין רצונו להיות נשיא. אם מישהו אומר עליך דברים, למשל, שאתה רוצה להיות נשיא, יש חוק. זו הוצאה דיבה? לא, תלוי מי אומר את זה. אוקיי. השטן הראשון, לא יודע מה שמו אצלכם, עזאזיל, עוזאזיל? כן, אני חושב קש. גם אני חושב שזה אותו השטן. תם סדר היום. ישיבת הכנסת נעולה.